בדיוק. שלום, אני שלמה גץ. רציתי לדבר על המצב של היום. בכל העולם אנחנו רואים מהומות בכל, גם מדינות ערב, גם אצל אלה המדינות שחושבות שהן מפותחות, וזה לא פסח גם עלינו, גם על ישראל. אנחנו רואים הפגנות בכל מיני נושאים, בכל מיני שבעצם התקופה הזאת מאותתת לנו משהו שעומד לקרות בקרוב. דווקא בפרשת השבוע, עקב תשמעו, עקב זה הסוף, עקב זה המקום הכי נמוך. עקב, אף אחד לא חושב על עקב במשך החיים שלו, על הסוף. כדאי לחשוב שלא סתם בורא עולם עושה לנו את הדברים האלה, את התסיסה הזאת בכל העולם. כנראה שהעולם מחפש הנהגה אחרת, יותר מתוקנת, יותר קרובים ללב האדם בכללותו. אין איפה שנמצא האדם. אם אנחנו נחקור, לא תמיד האדם רואה לאן הוא הולך, למה הוא חותר, לאן הוא רוצה להגיע בסופו של דבר. האם לחיות בשביל למות זו מטרה, או שהחיים זה אמצעי לקראת העולם האחר, כמו לידה. תינוק נמצא בבטן, ודאי שלא חושב שיש איזה עולם אחר. פתאום יוצא, אז הוא בוכה. וכולם צוחקים מסביבו. בדיוק הפוך ביום פטירת האדם. כולם בוכים, אבל הוא צוחק. למה? הוא הכין את עצמו לקראת העולם הבא, אבל מי שלא הכין, כמו שאומרים, מי שמכין לשבת, הוא יאכל בשבת. אם הוא לא הכין לשבת, מה יאכל בשבת? לכן הפרשה הזאת היא דווקא בתקופה הזאת שנותנת לנו לחשוב לאן אנחנו הולכים. ובעזרת השם מחכים ליותר טוב, ואין יותר טוב כמו לצפות. אחד הדברים שאנחנו חייבים לזכור את ימות המשיח, ביאת המשיח, תחיית המתים, בניית בית המקדש, במהרה בימינו, אמן.